אנחנו עברנו לגור לבית שסבתא גרה בו, האמא של אמי, וזה שם גרה משפחת סופר. והיו להם על יד עוד בתים, ואנחנו בבית מסוים, אנחנו נכנסנו, המשפחה שלנו, פלוס היינו למעלה מ10, אולי 12 או 14 אנשים. שהם כולם בני משפחה? כולם בני משפחה, כן. כלומר, אתם, המשפחה שלך, אבא, אמא והילדים, עזבתם את הבית שבו התגוררתם לפני, ונכנסתם לבית של סבתא. נכון. ביום הראשון של חג הסוכות, לפנות בוקר מוקדם, נכנסים אלינו הגרמנים, זאת אומרת, אנחנו הרי, כשהיו מכריזים על אקציה, היהודים לא היו יודעים שיש אקציה. ולפתע הגיעו, אתה רואה, הגיעו מסעיות עם מכוניות, אנחנו מוקפים בגרמנים, עם כלבים, עם כל מה ששייך לעסק, והם עוברים בית בית ומוצאים את האנשים. וגם אלינו נכנסו הביתה. מה אתה זוכר? דופקים? לא זוכר רק תמונה של שני אנשים, כנראה זה היה אוקראיני וגרמני, כי אבא לא היה בבית. אבא עבד, היה במחסן. היה לו איזה רישיון מיוחד, אני אפילו לא יודע איך להסביר את זה, הוא לא היה בבית. היינו כולנו בבית, רק הוא לא היה בבית. כשאתה הוראות לקום את זה. אנחנו עוברים, נוסעים ברכבת, להתיישבות, כל מיני, אני לא יודע אפילו להסביר את זה, אני מתאר לי שהשתמשו בנוסח הזה. אבל מה שאני זוכר, שאמי לקחה קצת מטלטלים, היא לקחה את התינוק, ילד קטן, הוא היה בן 2, לא שנה ומשהו, וכל המשפחה, כולם יצאנו החוצה, הם ריכזו את כולם ברחבה של מחוץ לגטו. ריכזו את כל היהודים שם, זה מאות יהודים שהם ריכזו. ריכזו שם את היהודים, מתוך כוונה להתחיל ללכת איתם לכיוון תחנת הרכבת, להוביל אותם. הרי כשהם נכנסו, אני מתאר לי, אני לא שאני זוכר את זה, הם בטח לא הצהירו שאנחנו הולכים לנסוע ברכבת. כולם החוצה להתרכז על הרחבה. במקום אחד, ומוקפים גרמנים מסביב, עם כלבים. מה שאני זוכר זה את הבלגן. זה לנגד עיניי. היציאה, הכניסה שלהם, היציאה החוצה ובלגן. כאשר אחותי מחזיקה אותי, אמא סוחבת את התינוק על הידיים, וגם מחזיקה את האחות הקטנה שלי, היותר קטנה, וסבתא איתנו. ותוך כדי זה הם נותנים הוראה להתחיל לנוע, מתחילים ללכת. כל מי שהיה במצב שאי יכולת הליכה, הרגו אותו במקום. זה תמונות שאתה ראית? דבר היחידי שאני ראיתי זה סבתא שלא יכלה ללכת, התיישבה על האבן, ניגש אליה גרמני וירה לה ברקה במקום, בראש. היא נשארה שוכבת ואנחנו המשכנו לנוע, ואני תוך כדי תנועה מתחמק מהמשפחה, זז הצידה, מנצל איזו פרצה שלא משגיחים עליי, מסתתר מאחורי עץ, אחרי שיח, נותן להם לעבור ובורח הביתה בחזרה. סבתא במותה נתנה לי את החיים. אני מעריך שזה עשה לי טראומה כזאת, שאני בגלל זה הייתי מוכן לעזוב את אחותי הגדולה, הקטנה, אח קטן ואת אמא, לעזוב ולברוח. אני ברחתי הביתה והסתתרתי תחת המיטה. הדירה שלכם בגטו? הייתה קרובה מאוד למקום של... כלומר, ידעת בדיוק איפה הבית. בוודאי, איזו שאלה. רצתי מיד, התחבאתי תחת המיטה. אחרי איזה 10 דקות, מופיעה בבית אחותי עם גרמני. וצועקת מילשו, בפולנית. אמא רוצה שתבוא איתנו. ואני מתחבא בפינה, דוחק את עצמי לפינה. הם עוברים, נעמדים. אם זאת המיטה, אז אני מסתתר שמה והם עומדים פה, והיא צועקת, אמא רוצה שתבוא איתנו, ואני שותק. הם הולכים לחפש, היו שם עוד 2 חדרים נוספים, ולא מוצאים אותי, מתייאשים ויוצאים.
כלומר, עוזבים אותי בבית. יש לך את ההזדמנות להתאחד עם המשפחה, ואתה לא חוזר לשם. לא חוזר לשם. לא חוזר לשם. איזשהו רגע שאחותך קוראת לך, ואתה רוצה להיענות? לא, בכלל לא. ראיתי, הדבר היחידי שבלט, ראיתי את המגפיים של הגרמני. זאת תמונה, גם לנגד עיניי. והקריאות שלה מילושו. אמא רוצה שתבוא איתנו. אני אפילו לא זוכר איך אומרים את זה בפולנית. והם יצאו החוצה, את כולם הובילו, זה בדיעבד כמובן, את כל זה אני יודע, לא הייתי שם. אני נשארתי בבית, בשלב מסוים הרגשתי לא נוח עם זה שאני בבית, כאילו זה המקום המגורים ופה יכולים למצוא אותי. ברחתי לחצר ושם היו שירותים, זה לא עם מים, לא עם אסלה. ושם התחבאתי עד אחרי הצהריים, עד לפנות ערב שאבא הגיע. והתיישבתי בשירותים האלה בצד וחיכיתי. וכשאבא הגיע, הוא כמובן, הוא לא ידע בדיוק פרטים, הוא בטח ידע שיש אקציה, אבל לא ידעת מי יוציאו, מי נשאר. ואז הוא רוכל וזה, שם של אמא וזה, וגם את השם שלי הוא קרא. הוא קרא את השם שלי, זה קרוב מאוד, זה לא רחוק מהבית. אבא הגיע הביתה, ומאז למעשה אנחנו לא נפרדנו. מה אתה מספר לאבא? לאבא לא צריך לספר כלום, הוא הבין את הכל. לא מיד ידעו שנסעו לבלזת, להפך. הם הרבה מאוד לא ידעו, חושבים, דרך אגב לא כולם נסעו לבלזת, חלק הבריאים וטובים נסעו לאיזה מחנה עבודה, הורידו אותם בדרך, שגם כן הם שם הלכו בסוף, יוציאו אותם להורג. אבל בדיעבד אנחנו יודעים שלקחו אותם למחנה השמדה מהגרועים ביותר. ואז נשארתי עם אבא, למעשה השתדלתי, חוץ ממקרים מסוימים שעליהם אני אספר לך, שאנחנו למעשה כל הזמן עד סוף המלחמה היינו ביחד. עד סוף המלחמה. וזהו, וככה נגמרה האקציה הראשונה, ומי שנשאר, חלק ברחו וחלק הסתתרו. היו לנו, במקומות מסוימים, היו לאנשים מחפרות והתחבאו, ואז בחזרה התאספנו בבית, אלה שנותרו, דודה ודוד, אנשים נוספים ששרדו מהאקציה הזאת, וזאת למעשה האקציה, מבחינתי, אני קורא לה האקציה הדומיננטית. הסתיימה האקציה הראשונה, חיים חוזרים לאיזשהו מסלול? כן, זו הייתה השיטה, חיים, זה יותר לא יתפסו יהודים, לא ייקחו, מין הכרזות כאלה. אבא ממשיך ללכת לעבוד? לא, אבא, בזה הוא מסיים שם את ה... ביוזמתו או ש... לא יודע. אבא, הייתי דבוק אליו, באש ובמים, מה שנקרא, לא עזבתי אותו. אני חושב בגללי יותר לא עזבתי אותו, מה שבגללו. כי הוא היה בשבילי המשענת, היחידה. אבא נמצא רוב הזמן איתי בבית, מותר גם בחוץ להסתובב. יש עוד ילדים? מה? עוד יש ילדים חוץ ממך? חוץ ממני לא. כלומר, ילדים אין כבר בגיל. ילדים אין. לא ילדים שלנו וגם לא ילדים של אחרים. כולם היו תמיד יותר מבוגרים ממני. אני הייתי הילד הקטן. ממה אתם מתקיימים אם אבא לא הולך לעבוד? לא יודע, כל מיני שנוררה, הם אספו פה, אספו שם. יש קשר